שלום לכולם. בפרשה, פרשת ויצא, את השיעור הזה אנחנו נקדיש לעילוי נשמתם של עובדיה בן סעיד. שלום בן עווד. שלום בן עווד. אברהם בן חוטה. אברהם בן חוטה. ואמרם בן זוהרה. אמרם בן זוהרה. עכשיו, יש לי שאלה. רק את האנשים שחולים, מתים או חולים גם כן? אחר כך. גם חולים? הפרשה. בפרשה שלנו יש את ה... בהמשך הפרשה, שיעקב מגיע לחרן כדי לשאת את ביתו של לבן. כך שלח אותו אבא שלו. קח לך משם אישה מבנות לבן אחי אחיך, אחי אמך. ולמעשה אנחנו יודעים שבפועל הוא נשא את שתי בנותיו. ולפי המדרש אפילו את ארבעת בנותיו של לבן, כי גם בלהה וזלפה היו בנותיו של לבן, רק לא רק משפחה, לא מאיש, ולכן הם היו השפחות, אבל בכל מקרה, מדובר פה על המצב שבו יעקב הולך להקים את השבטים, הולך להקים את עם ישראל. עכשיו, יש, אני קראתי לנושא שנדבר עליו עכשיו, בשיעור הזה, מתי האמת מחייבת לשקר? וזה נושא מאוד מרתק, מאוד עמוק, ולמעשה מתפרס על שלושת הפרשיות. זו שקראנו בשבוע שעבר, פרשת תולדות, פרשת ויצא ופרשת וישלח. עכשיו, אני מקווה שנספיק להגיע לחסות את עיקרי הדברים. בואו אבל נתחיל קודם כל מהתיאור של הפסוקים, ולאחר מכן נראה איך זה קשור. אז כך כתוב בפרשה שלנו, פרק כ"ט, הפסוקים הראשונים. וישא יעקב רגליו, וילך ארצה בני קדם, וירא והנה באר בשדה, והנה שם שלושה עדרי צאן רובצים עליה, כי מן הבאר ההיא ישקו העדרים, והאבן גדולה על פי הבאר. אז הוא מגיע לחרן, הוא רואה את הבאר, לא לחרן, לארצה בני קדם, קצת לפני חרן, וכתוב שם כך, ונאספו שם כל העדרים, וגללו את האבן מעל פי הבאר, וישקו את הצאן, והשיבו את האבן על פי הבאר למקומה. אז הוא רואה שם את עדרי הצאן האלה, הוא מדבר עם הרועים ושואל אותם כך, ויאמר להם יעקב, אחי מאין אתם? אני רוצה שכדאי שנשים לב למילה אחי, אחי מאין אתם? היום גם כן בסלנג מקובל ככה לדבר עם כולם, כולם אחים, נכון? במקרה הזה, נכון, במקרה הזה לא מדובר באח או באחים ממש מבטן ומלידה, אלא אחי, זאת אומרת, כבר הסברנו את זה אם אתם זוכרים פעם, שהמילה אח ואחות משמעותם איחוי, לאחות דברים, כלומר, לקשר. ולכן כשאנשים מרגישים מקושרים זה עם זה, אז אפשר לקרוא להם אחים בלשון ככה בהשאלה. אז הוא אומר, אני מדגיש את זה כי בהמשך תראו שזה דבר חשוב לגבי הנושא שעליו אנחנו רוצים לדבר. ויאמר להם יעקב, אז הוא מדבר עם הרועים האלה ואומר להם, אחי מאין אתם? ויאמרו מחרן עלינו, אנחנו. ויאמר להם, הידעתם את לבן בן נחור? ויאמרו ידענו. ויאמר להם השלום לו, ויאמרו שלום, והנה רחל ביתו באה עם הצאן. ויאמר, אין עוד היום גדול, לא את אסף המקנה, אשקו הצאן ולכו ראו. אז למה אתם מחכים? רק היום התחיל, תשקו את הצאן ותלכו לראות. ויאמרו, לא נוכל, עד אשר יאספו כל העדרים וגללו את האבן מעל פי הבאר והשקינו את הצאן, והתורה מביאה את האזכורים, מאזכרת את הדברים האלה, מכיוון שהיא רוצה להדגיש אחר כך שיעקב לבדו גלל את האבן שבדרך כלל היו נדרשים כל הרועים ביחד כדי לגלול את האבן כי הייתה גדולה, כמו שכתוב. עכשיו בואו נראה הלאה. עודנו מדבר עמם ורחל באה עם הצאן אשר לאביה כי רואי. ואז כתוב כך, ויהי כאשר ראה יעקב את רחל, שימו לב למילים הבאות, ויהי כאשר ראה יעקב את רחל, בת לבן אחי אמו. נכון? רבקה ולבן היו אחים, כמו שראינו בפרשיות הקודמות, כשאליעזר הלך לחפש שידוך ליצחק, אז הוא דיבר עם לבן אחיה של רבקה, אז יעקב ורחל היו בעצם בני דודים. זאת אומרת, יעקב היה בנה של רבקה, ורחל הייתה ביתו של לבן, ורבקה ולבן היו אחים. אז כתוב פה כך, ויהי כאשר ראה יעקב את רחל בת לבן אחי אמו.
וצאן לבן אחי אמו, ויגש יעקב ויגל את האבן מעל פי הבאר, ויגש את צאן לבן אחי אמו. אז שוב, לומר שהוא התעשת ובכוחו שלו לבדו, כאשר דבר כזה היה דורש מספר רב של אנשים, מספר רב של רועים, יותר משלושה לפחות, והנה הוא גולל את האבן לבד, ואז כתוב כך, וישק יעקב לרחל, וישא את קולו ויפק, ויגד ליעקב, סליחה, ויגד יעקב לרחל, עכשיו זה הפסוק החשוב פה, ויגד יעקב לרחל, כי אחי אבי ההוא. זוכרים, דיברנו על המושג שנקרא אחים, אז בהתחלה הוא קורא לרועים, אחי מאין אתם, ואפשר לומר, כמו שאמרנו, זה בלשון התקשרות, ידידות, אוקיי. אבל אחר כך מדובר כבר על משהו ממש משפחתי, נכון? כי כתוב, ויהי כאשר ראה יעקב את רחל בת לבן אחי אמו. עכשיו כתוב שהוא פוגש את רחל עצמה, והוא אומר לה כך, ויגד יעקב לרחל, כי אחי אביה הוא, וכי בן רבקה הוא, ותרוץ ותגד לאביה. ושוב, אפשר על פי הפשט לבאר את זה כך, ויגד יעקב לרחל כי אחי אביה הוא, הרי הוא לא היה באמת אח של אבא שלה. אמא שלו היא אחות של אבא שלה. אבל כתוב פה בפסוק, ויגד יעקב לרחל כי אחי אביה הוא. אבל מיד אחרי זה כתוב, וכי בן רבקה הוא. אם הוא בן רבקה, אז הוא לא אח של לבן. זאת אומרת, הפסוק בעצמו, בשני אזכורים, מזכיר את השייכות שלו ללבן בשתי צורות. בהתחלה כי אחי אביה הוא. ואחר כך כתוב, וכי בן רבקה הוא, ותרוץ ותגד לאביה. רש"י מביא את המדרש, ואנחנו בשיעור הזה נראה את המדרש, את הפשט, את הרמז, את הדרש ואת הסוד. אז נתחיל, ראינו את הפשט, עכשיו בואו תראו מה רש"י אומר. ויגד יעקב לרחל כי אחי אביה הוא. אומר רש"י, כי אחי אביה הוא קרוב לאביה, כמו אנשים אחים אנחנו, כמו שהוא אומר, אברהם אומר ללוט, אנשים אחים אנחנו, ובעצם, שוב, מדובר באותו מצב, אברהם ולוט לא אחים, אלא לוט הוא הבן של הרן, והרן הוא אח של אברהם. אבל בכל זאת, הנה רש"י מביא לנו דוגמה, שאפשר לקרוא לאחיין, אחי, כי אחי אביה הוא, קרוב לאביה, כמו אנשים אחים אנחנו, זה הפשט. עכשיו, רש"י מביא את המדרש, תראו מה הוא אומר, ומדרשו, ויגד יעקב לרחל כי אחי אביה הוא, אומר רש"י, ומדרשו, אם לרמאות הוא בא, גם אני אחיו ברמאות. ואם אדם כשר הוא, גם אני בן רבקה אחותו הכשרה. והמדרש הזה הוא הרבה יותר עמוק ממה שהוא נראה. מה הוא אומר כאן? המדרש כאילו מתייחס לסתירה הזאת. או שהוא אח של אביה, או שהוא בן של רבקה. אם הוא בן של רבקה, אז הוא בן אחותו של אביה. אבל כתוב בפסוק, כי אחי אביה הוא. אז אומר המדרש כך, שהוא אומר לה כך, אומר יעקב לרחל, אבא שלך הוא לבן הארמי. ארמי זה לשון נופל ללשון. ארמי מלשון ארם, וארמי מלשון רמאי. כן? זה לא שכל אלה שגרים בארם הם רמאים, אבל אצל לבן זה היה נכון. כן? עכשיו הוא אומר לה ככה, אם הוא רמאי, אז אני אח שלו. כאילו, אנחנו באותה ליגה. זאת אומרת, אנחנו שייכים לאותו מקום. אין לי בעיה להתמודד איתו, גם ברמת הרמאות. אז אם הוא יהיה בסדר, אז אני בן רבקה. אם הוא לא יהיה בסדר, אני יודע גם להסתדר איתו, כי אני יודע להסתדר עם רמאים. זה הפירוש של המדרש. אם לרמאות הוא בא, גם אני אחיו ברמאות. זה הפירוש שאומר לה, כי אחי אביה הוא ברמאות. ואם הוא יהיה בסדר, אז אני בן רבקה. רבקה הייתה כשרה. אוקיי, מה אומר יעקב? מה הפשט? אומר יעקב לרחל, אני אסתדר איתו בכל מקרה. אני אסתדר איתו בכל מקרה. אם הוא יהיה בסדר, אני בסדר איתו. אם הוא לא יהיה בסדר, אני יודע להסתדר איתו. גם בשדה שלו, שזה שדה הרמאות. עכשיו, כאן נמצא דבר מאוד מרתק. יש פסוק בספר מיכה, הזכרנו אותו בשיעורים אחרים בעבר, נראה לי בשבוע שעבר גם כן, פסוק במיכה פרק ז'. בפסוק כתוב כך, תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם אשר נשבעת לאבותינו מימי קדם, ומידת האמת מיוחסת ליעקב. מידת החסד היא לאברהם, מידת הגבורה זה ליצחק,
מידת האמת מיוחסת ליעקב. עכשיו, כבר על הרקע הזה יש בעיה לכאורה עם מה שראינו קודם. אם יעקב הוא מידת האמת, אז מה הפירוש שהוא אומר, לפי המדרש, כי אחי אביה הוא אחיו אני ברמאות. רמאות ואמת זה תרתי דסתרי. אם הוא איש אמת, איך הוא יכול להיות אחיו? כלומר, לרמות את לבן אם לבן הוא רמאי, מהי מידת האמת? אז באמת באופן מאוד מעניין, יש גמרא במסכת בבא בתרא, בדף קכ"ג עמוד א', והגמרא, אני חושב שהזכרתי אותה כאן בעבר, בהקשרים אחרים, בואו נראה את הגמרא הזאת. דף קכ"ג עמוד א' במסכת בבא בתרא. מה שצריך לדעת זה שהתורה, הפסוקים בתורה, מדברים באופן מאוד תמציתי, מסיבות שונות. כלומר, אפשר לראות שיש הרבה, כל מי שפשוט קורא את התורה, יכול לראות שיש הרבה דברים שהתורה מקצרת בהם מאוד. ממש, חוסכת בפרטים. יש דברים שהתורה נראית מעריכה בהם באופן שלא נראה לנו נחוץ. כמו למשל, הסיפור של השידוך של רבקה. כן, אז כל הסיפור של אליעזר, מה קרה איתו בהלוך, חוזר על עצמו עוד פעם. פרשה שלמה, המון המון פסוקים, לכאורה על, על דברים שכבר למדנו קודם, והתורה מעריכה בהם. לעומת זה, בדברים אחרים, התורה מקצרת. אז מכיוון שהתורה כוללת ארבעה רבדים, פשט, רמז, דרש וסוד, יש דברים שברובד הפשט הם ממש לא מובנים. כמו השאלה שאנחנו שואלים, למה יש עריכות בדברים שנראים שוליים וקיצור בדברים שנראים חשובים. אבל הואיל והתורה כוללת ארבעה רבדים, לא רק את רובד הפשט, אז דברים שמבחינת הפשט הם לא מחויבים, הם מתחייבים מכוח הרצון של התורה להתייחס לאספקטים של הסוד ושל הרמז ושל הדרש. עכשיו, הגמרא במסכת בבא בתרא מביאה שבדו-שיח הזה שהתורה מתארת כאן שהיה בין יעקב לרחל, נכון? הוא הולך לשם, הוא פוגש את הרועים, הרועים אומרים לו, הנה רחל, ביתו של לבן, באה עם הצון, כי רועה היא. ואז כתוב שהוא ניגש לרחל, והוא אומר לה את הדברים הבאים, ויגד יעקב לרחל, כי אחי אביהו וכי בן רבקהו. הגמרא במסכת בבא בתרא שואלת פה את השאלה ששאלנו קודם. מה זאת אומרת שהוא אומר לרחל כי הוא אחי אביה? שואלת הגמרא, והלא בן אחות אביה הוא? זו שאלה שהגמרא שואלת. אלא, וכאן הגמרא מביאה שלמעשה יותר ממה שכתוב בפסוקים בפשט היה שמה. אז הנה הפרוטוקול של השיחה שהיה בין יעקב לבין רחל כשהוא פוגש אותה בפעם הראשונה, במלואו. כשהוא פוגש אותה, איך שהוא רואה אותה, ראינו שהוא גולל את האבן לבד, אותה אבן שנדרשים כמה וכמה רואים, הוא בעצמו גולל את האבן. נכון? כשהוא ראה אותה, למעשה הוא ידע שמה שאמר לו אבא שלו, לך אל לבן אחי אמך ולקחת לך משם אישה מבנות לבן אחי אמך, זה אמר יצחק ליעקב כשהוא שלח אותו לחרן. כשיעקב ראה את רחל בפעם הראשונה, הוא ידע שזאת היא. הוא ידע שהוא רוצה להתחתן איתה, שהיא בעצם המיועדת לו. אז הגמרא אומרת כך, ויגד יעקב לרחל כי אחי אביהו וכי בן רבקהו, והלא בן אחות אביהו, אלא אמר לה, מין שבת לי? אתם יכולים לתאר לעצמכם מצב כזה, שבו בחור פוגש בחורה, ובפגישה הראשונה, המילים הראשונות זה מין שבת לי? Will you marry me? האם תהיי מוכנה להתחתן איתי? זאת אומרת, לא היה פה צורך בשום היכרות, איך שהוא ראה אותה, הוא ידע שהוא רוצה להתחתן איתה. וכך הוא שאל אותה. אלה היו המילים הראשונות שלו. מין שבת לי? האם תתחתני איתי? משיבה, אז משיבה לו רחל, אמרה לה אין. אמרה לו רחל מיד, כן, בהחלט אני אתחתן איתך. זאת אומרת, שניהם ידעו שהם שידוך משמיים. גם הוא וגם היא. אז אם ככה, הכל בסדר, נכון? ושימו לב מה כאן קורה. אתם מכירים את זה שאומרים כן, אבל? אז הנה, גם פה זה קרה. הוא שאל אותה,
אלא אמר לה, מין סבת לי, האם תתחתני איתי? אמרה לה, אין. מי הוא? מי הוא בארמית? זה בת באנגלית. או בעברית? כן, אבל. אמרה לה, אין, כן, מי הוא? אבא רמה ההוא, ולא יכלת לי. דע לך שאני בהחלט הייתי רוצה להתחתן איתך ואין מבחינתי שום בעיה, רק אני רואה שיהיה פה קושי. מה הקושי? אבא שלי. מה הבעיה עם אבא שלך? שלך? אבא שלי רמאי, והוא לא סתם רמאי, הוא רמאי, ולא יכולת לי. אף אחד לא יכול עליו. זאת אומרת, הוא מתוחכם. הוא רמאי, אמרה לאין, מי הוא אבא רמה ההוא, ולא יכלת לי. אין מי שיכול לנצח אותו ברמאות, הוא רמאי. אמר לה, מהי רמאותה? אז הוא שאל אותה, בואי ספרי לי מה את חושבת, איפה את חושבת? אוקיי, אני שמעתי עליו שהוא רמאי, אבל איך הרמאות שלו יכולה להשפיע על השאלה ששאלתי אותך, אם את מוכנה להתחתן איתי? אז היא אומרת לו, אמר לה, מהי רמאותה? במה זה הרמאות שלו יכולה לשבש לנו את התוכניות? אמרה לה, אית לי אחתא דקשישא מיני. תרגום מארמית, יש לי אחות, בוגרת ממני, מבוגרת ממני, ולא מין סבא לי מכמה. הוא לא ייתן בחיים שאני אתחתן לפניה. עכשיו, הוא רוצה להתחתן, יעקב רוצה להתחתן עם רחל, הוא שאל אותה מיד, הוא רוצה להתחתן איתי, היא אמרה לו, כן, גם אני רוצה. רק יהיה לנו בעיה פה כי אבא שלי רמאי, ובגלל אחותי הגדולה הוא לא ייתן לזה לקרוא. אמר לה, אם הוא רמאי, אז אחיו אני ברמאות. כלומר, את אומרת לי שהוא רמאי והוא לא סתם רמאי. את קבעת, אבא רמא הוא ולא יכלת לי. אין עליו, אין מי שיכול, הוא מתוחכם. אמר לה יעקב, אל תדאגי, אנחנו נתחתן, ואבא שלך לא ירמה אותנו, כי אני אח שלו ברמאות. זאת אומרת, אני באותו לבל, באותה רמה שלו. אם הוא רמאי מתוחכם, גם אני רמאי מתוחכם. זה מה שהוא אמר לה. אמרה לה, ממשיך הדו-שיח שמה. אמרה לה, ומישרי לו לצדיק לסגויי ברמאותה, וכי מותר לצדיקים ללכת בדרכי רמייה? אני אוסיף פה. כששאלת אותי, אומרת רחל ליעקב, כששאלת אותי אם אני מוכנה להתחתן איתך, אז אמרתי לך מיד כן, בלי איסוס, אתה יודע למה? כי למדתי את הפסוק במיכה, בפרק ז', פסוק כ', שאומר, תיתן אמת ליעקב. המוניטין שלך בעולם, הרפיוטיישן שלך, זה שאתה איש אמת. לכן אמרתי לך, כן, אני מוכנה להתחתן איתך. עכשיו אתה מספר לי שאתה רמאי, ועוד ברמה של הרמאות של אבא שלי, תן לי לחשוב עוד פעם אם אני באמת רוצה להתחתן עם רמאי, כי אם אתה יכול רמות את אבא שלי, אולי גם תרמה אותי, אז אני אתן לי לא בטוחה בכלל, זאת אומרת, אני אומר את זה כאילו בהדגשה של הרקע של השאלה שהיא שואלת אותו, כמו שהגמרא אומרת, וכי מותר לצדיקים ללכת בדרכי רמייה? אתם יודעים מה יעקב ענה לה על זה? אמר לה, אם, כן, את שואלת אותי פה שאלה הלכתית, האם מותר לצדיקים לשקר? התשובה היא, מבחינה הלכתית, כן. כן, מותר. מה זאת אומרת? איך? הוא מביא לראיה מפסוק. בספר שמואל ב' פרק כ"ב, שמואל ב' פרק כ"ב, למעשה הפסוק הזה מופיע גם בתהילים פרק י"ח, פסוק כ"ז, בווריאציה, כלומר פחות או יותר אותו דבר. הנה הפסוק, זה פסוק בדברי הנבואה. אם נבר תתבר ואם עיקש תתפל. זאת אומרת, כן, אם אתה צדיק, איש אמת, ואתה נתקל בשקרן, אתה צריך לשקר לו. ככה הוא קובע לה. ואז היא נרגעה. כלומר, אם אתה אומר אם כך, אז אתה, כשאתה אומר שאתה אח של אבא שלי ברמאות, באותה מדרגת שקר שלו, אתה מתכוון רק במקרה הזה שבו אתה נתקל בשקרן. רק אז. כלומר, רק איש אמת שבאמת, בהמשך נראה למה, רק איש אמת שבאמת אכפת לו מהאמת, מותר לו, או יותר, לא מותר לו, הוא צריך לשקר לשקרן. ללכת בדרכי הרמייה של הרמאי. צריך להסביר את זה. בכל מקרה, זה היה הדו שיח. וזה פשר הפסוק, אם אנחנו חוזרים עכשיו שוב לפסוק, שפוגש יעקב
את רחל. כתוב כך, ויגד יעקב לרחל כי אחי אביה הוא, וכי בן רבקה הוא. אז נראה שוב את רשי, שמביא את המדרש ומסכם אותו. לפי הפשט, כי אחי אביה הוא קרוב לאביה הוא. ומדרשו, אם לרמאות הוא בא, אז אני אחיו, גם אני אחיו ברמאות. ואם אדם כשר הוא, אני בן רבקה אחותו הכשרה. עכשיו אני רוצה, תבינו, אנחנו הולכים פה ללמוד דבר מאוד מאוד יסודי מאוד, עמוק מאוד. אני רוצה לצרף לזה גמרא במקום אחר, שתסביר פה משהו טכני לכאורה, שמסביר משהו מאוד מאוד גדול. בלי קשר עכשיו לסיפור של לבן ויעקב ורחל, גמרא במסכת בבא בתרא. הגמרא הזאת מדברת על אהרון הכהן. אהרון, כתוב בפסוק כך, ויקח אהרון את אלישבע בת עמינדב, אחות נחשון לא לאישה. עוד פעם, אהרון, אחיו של משה רבנו, אהרון הכהן, נושא לאישה את אלישבע בת עמינדב. מי זאת אלישבע בת עמינדב? היא אחותו של נחשון בן עמינדב. מי היה נחשון בן עמינדב? נשיא שבט יהודה. הוא זה שקפץ ראשון לים בקריאת ים סוף. בסדר? הגמרא מתייחסת לפסוק הזה, ושימו לב, גמרא במסכת בבא בתרא בדף קוף יוד עמוד א'. אמר רבא, הנושא אישה צריך שיבדוק באחיה. אדם שנושא אישה צריך לבדוק את האופי של האחים שלה. שנאמר, מאיפה לומדים את זה? מהפסוק הזה. ויקח אהרון את אלישבע בת עמינדב אחות נחשון. ממשמע שנאמר בת עמינדב איני יודע שאחות נחשון היא? מה תלמוד לומר אחות נחשון? מכאן שהנושא אישה צריך שיבדוק באחיה. תנא, רוב הבנים דומים לאחי האם. אומר רש"י, הרשב"ם שם במסכת בבא בתרא. צריך שיבדוק באחיה שהבנים דומים לאחי האם, לאחי האם כדלקמן. מלמד שבדק באחיה, אהרון בדק באחיה של אלישבע, לפי שהייתה אחות נחשון, שהיה נשיא למטה יהודה, ומתוך חשיבותו לקח לקחה. מה כתוב כאן? הזכרנו פעם, ואני אחזור על זה שוב, שהמילים אח ואחות, אחים הם האנשים הכי קרובים זה לזה בעולם. יותר מהקשר בין האבא לבן, יותר מהקשר בין כל קשר אחר, בין איש לאשתו. הקשר בין אחים הוא הקשר הכי חזק. למה? מכיוון שהאחים יוצאים מאותו אב ומאותו אם. ולכן תכונות האופי שלהם דומות. עכשיו, יש, לפי הגמרא הזאת, יותר קשר בין הבנים לאחים שלהם. לאחים שלהם. זה אומר שהקשר בין האח לאחות הוא קשר באופי, באישיות, הוא מאוד חזק. נסביר את זה שוב. המילה אח או אחות, אתם מכירים את המילה לאחות? כשיש לי שני חלקים של בד, ואנחנו מאחים אותם, אנחנו קושרים אותם. מה זה אומר? שיש בד שכאילו נחתך באמצע או נפרם, ואז אנחנו מחברים מחדש. לאחות זה לחבר, אבל לחבר דבר שהיה במקור ביחד. עכשיו, אח ואחות יוצאים מן אותו אב ומאותו אם, ולכן יש קשר ביניהם. הגמרא מגלה לנו פה אבל שבאופי ילדים של האח יהיו דומים, הילדים של האחות יהיו דומים לאח. אח ואחות. עכשיו, אחרי העיקרון הזה, שנלמד שם מהגמרא במסכת בבא בתרא בקשר לאהרון הכהן, בואו נחזור רגע אל הסיפור שלנו. רבקה היא אחות של לבן. לבן הוא ארמי, הוא רמאי. ארמי זה לא, שוב, זה לשון נופל על לשון, הוא גם גר במקום שנקרא ארם, אבל הוא גם רמאי. ארמי, רמאי, זה אותם אותיות. הוא רמאי מדופלם, ואנחנו נראה את זה יותר מאוחר, באמת, שהוא אחרי זה העסיק את יעקב, שהוא החליף את מזכורתו 10 מונים, הוא רמאי. וכאן כבר הגמרא בבבא בתרא, בדף קוף קו ג', הגמרא אומרת לנו שרבקה אומרת ליעקב, תשמע, יש לך עסק עם אבא שלי, ואף אחד לא יכול עליו, הוא רמאי מאוד מתוחכם.
אומר לה יעקב, מה דואגת? אני אחיין שלו. רוב הבנים דומים לאחי האם, אז גם אני רמאי. גם אני רמאי, יש לי את זה, בקיצור יש לי את זה בגן, יש לי את זה. יש לי את זה בגנים. עכשיו, זה מאוד מאוד חשוב להבין, מכיוון שנראה עוד מעט. ליעקב יש אח תאום. זוכרים את הגמרא בבבא בתרא ק"י? שרוב הבנים דומים לאחי האם. זאת אומרת, יעקב ועשיו, שהם הילדים של רבקה, הם בעצם, באופי שלהם, של שניהם, יש להם את זה בגנים, כן? את התכונות של אח של רבקה. מי זה אח של רבקה? לבן. אז יוצא שבאופן עקרוני יש אצל אצל יעקב ואצל עשיו את כישרון, או אם תרצו לזה, תקראו לזה, אני יודע, את התכונה של הרמאות. עכשיו, אנחנו מוצאים את זה בהתחלה אצל עשיו. אם אנחנו חוזרים לפרשת תולדות, אמרתי, הפרשיות האלה, אנחנו נראה, היום לא נספיק את הכל, אולי בשבוע הבא נמשיך את זה. הפרשיות האלה, תולדות, ויצא, וישלח, קשורות בתחום הספציפי הזה של הקונפליקט בין יעקב לבין עשיו. אז בואו נחזור רגע לפרשת תולדות, נראה. כתוב כך, שיעקב ועשיו נולדו כתאומים. והם הילדים של רבקה, שהיא אחות של לבן. הם תאומים. לא רק שהם אחים, הם אחים תאומים, כן? וכשהם, עוד לפני שהם נולדים, יש ביניהם קונפליקט בבטן. נכון? והתרוצצו הבנים בקרבה. אחר כך, יש שם את העניין של מכירת הבכורה. בפשטות, אנחנו מזהים פה כבר מין תחכום כזה, או טריק, שעשה, לא טריק, זה לא בדיוק טריק, אבל זה כאילו התנהגות לא הכי ישרה, כאילו, שיעקב מנצל את העובדה שעשיו רעב, והוא מאלץ אותו, גורם לו להיכנס לדיל, לעסקה שבה הוא מוכר לו את הבכורה. נכון? למעשה, זה עוד מתחיל לפני זה. כתוב שכשהילדים האלה גדלים, עוד לפני הסיפור של מכירת הבכורה, ויגדלו הנערים, ויהי עשיו איש יודע ציד איש שדה, ויעקב ישתב יושב אוהלים. אומר רש"י, על הפסוק הזה, זה פרק כ"ה, פרשת תולדות, פסוק כ"ז. ויהי עשיו איש יודע ציד איש שדה, אומר רש"י, יודע ציד לצוד ולרמות את אביו בפיו. ושואלו, אבא, האח מעשרין את המלח ואת התבן, כסבור אביו שהוא מדקדק במצוות. כלומר, אנחנו מוצאים פה את הגן, או את התכונה של הרמאות, אצל עשיו, כאשר הוא מתחילת הדרך בונה את עצמו מול אבא שלו בשקר. הוא מרמה אותו. הוא נותן לו הרגשה שהוא לא מה שהוא באמת. הוא רשע והוא מציג את עצמו כצדיק. כיצד מעשרים את המלח, כיצד מעשרים את התבן, וזה פירוש המילים, ויהי עשיו איש יודע ציד. יודע ציד בפשט זה צייד, הנטר, אבל במדרש, ורש"י מביא את זה כאן, שהוא יודע לצוד את אביו בפיו. הוא מציג את עצמו לא כמו שהוא בפנים. רמאות של עשיו. בהמשך שם, בפרשת, באותה פרשה, בפסוק הבא, פרשת תולדות, פרק כ"ה, פסוק כ"ח, כתוב בפסוק, ויהב יצחק את עשיו כי ציד בפיו, ורבקה אוהבת את יעקב. וזה מאוד ברור, הקושי כאן. מה זאת אומרת? יצחק אוהב את עשיו בגלל שהוא מביא לו בשר טרי כל הזמן, בגלל שהוא צייד? אז רש"י מביא את שני ההסברים. לפי הפשט, כי ציד בפיו, הוא מביא תרגום אונקלוס כתרגומו, בפיו של יצחק, שהוא באמת מביא לו בשר טרי. זה כתרגומו, כמו שאונקלוס תרגם את זה. אבל רש"י, בפסוק הזה, הוא מביא את מדרשו. ומדרשו, כי ציד בפיו, בפיו של מי? בפיו של עשיו. שהיה צד אותו, את אבא שלו, ומרמהו בדבריו. זאת אומרת, אנחנו מוצאים פה את עשיו כרמאי. ומכיוון שהוא רמאי, הוא רוכש את אמונו של אביו. בשקר, ברמאות, ואז מגיע הסיפור שנים אחר כך, 50 שנה אחר כך,
כשיצחק רוצה לברך את ילדיו, אז הוא קודם כל קורא לעשיו, הוא רוצה לתת לו את הברכות בגלל שהוא צד אותו בפיו. איך יעקב מתמודד עם זה אז? רש"י מביא את המדרש. בואו נראה את המדרש. המדרש הוא מדרש תמחום בפרשת תולדות. ויהי כי זקן יצחק. אגב, על המילים ויהי כי זקן יצחק ותיקן עיניו מראות, אומר רש"י, ותיקן עיניו מראות, אומר רש"י, כדי שיטול יעקב את הברכות. בגלל זה. בגלל זה עיניו של יצחק קהו מראות, כדי שיעקב ייטול את הברכות. עכשיו, קהו עיניו מראות, זה מתפרש בשתי צורות. גם שפיזית העיניים שלו לא יכלו לראות, העיניים הפיזיות שלו, אבל כבר הסברנו הרבה פעמים בעבר שהמילה לראות משמעותה לא רק לראות פיזית, אלא גם להבין. ותיקן העיניו מראות כדי שהוא לא יבין שעשיו מרמה אותו, וכדי שהוא לא, ולכן כדי שהוא לא יבין שכשהוא נותן את הברכות ליעקב, כשהוא נותן אותם ליעקב. בהמשך נראה למה זה היה צריך להיות ככה. בכל מקרה, מה קרה? נחזור לפרשת תולדות. בפרשת תולדות, אז אגב, אומר המדרש כך, ויהי כי זקן יצחק, זהו שאמר הכתוב, הוא מביא פסוק בספר משלי. אבן חן השוחד בעיני בעליו, אל כל אשר יפנה יסכים. אבן חן השוחד, כמו יהלום, השוחד בעיני בעליו, אדם שהוא שקרן ואוהב לשחד אחרים, הוא רואה שבעצם היכולת לשחד היא פשוט אוצר גדול. אפשר דרך זה לכבוש את העולם באמצעות שוחד. אז בעיני בעליו של השוחד, השוחד, המתודה הזאת של לשחד אנשים, זה אבן חן. והראיה שלו, של המשחד, אל כל אשר יפנה יסכיל, הוא מצליח בכל מקום שהוא הולך, יסכיל הכוונה יצליח. בכל מקום הוא מצליח עם השוחד. אומר המדרש, השוחד למה הדבר דומה? לאבן. בכל מקום שנופלת, שוברת. היא מצליחה לבקוע, היא מצליחה לפרוץ דרך. מדבר הפסוק, אומר המדרש ביצחק, שנאמר, ויהב יצחק את עשיו כציד בפיו. מהו כציד בפיו? היה צד עשיו את יצחק הצדיק בפיו. אתה מוצא, כל עבירות שהקדוש ברוך הוא שונא, כולם היו בעשיו. ושוב, פסוק במשלי, פרק ו', שש הן השנא השם ושבע תועבות נפשו, עיניים רמות, לשון שקר, ידיים שופכות דם נקי, לב חורש מחשבות אבן, רגליים ממהרות לרוץ לרעה. כל אלה היו בעשיו. כשהיה בא עשיו מן החוץ, אחרי שהוא היה גומר לעשות את כל המצוות במרכאות האלה, כל הדברים הרעים האלה, היה מגיע הביתה, היה אומר לאביו, אבא, המלך, מהו שתהיה חייבת במעשר? והיה תמה יצחק ואומר, ראו בני זה כמה מדקדק במצוות. והיה אומר לו אביו, בני, איכן היית היום? והוא אומר לו, בבית התלמוד, הייתי בישיבה, למדתי תורה. לא כך הלכה מן כך וכך, לא כך איסורו, לא כך היתרו. ומתוך דברים אלו היה צדו בפיו, על כן אהבו. על כן אהבו. זה הפירוש, ויהב יצחק עשיו כציד בפיו, היה צד אותו בפיו, לכן הוא רכש את אהבתו במרמה, בשקר. כשמגיע לי חאורה כבר הזמן שעשיו כותף את הפרי של השקר, אז כתוב בפסוקים שם בפרשת תולדות, ויהי כי זקן יצחק, ותיקן עיניו מראות, ויקרא את עשיו בנה הגדול, ויאמר אליו בני, ויאמר אליו הנני, ויאמר הננה זקנתי, לא ידעתי יום אותי, מה שקראנו בשבוע שעבר בפרשה, לך, צא השדה, צודה לי ציד, עשה לי מטעמים כאשר אהבתי. ורבקה שומעת, עכשיו בואו נזכור עוד פעם, רבקה היא אחות של לבן, והנושא אישה צריך שיבדוק באחיה, ואת כל הגנים האלה, או תכונת השקר והרמייה, יש ללבן. וממילא זה נמצא ברדום גם אצל רבקה. וזה עכשיו מתפרץ אצל עשיו, כאשר זאת תכונת האופי שלו. שקרן, רמאי. רבקה היא אחות של עשיו, של לבן. הנה, רבקה... בואו לא נעשה דיון, אני נותן שיעור עכשיו, זה לא ש... אוקיי. ורבקה שומעת, בדבר יצחק אל עשיו בנו. וילך עשיו השדה לצוד ציד לאבי, ורבקה אמרה אל יעקב בנה,
לאמור, הנה שמעתי את אביך מדבר אל עשיו אחיך לאמור, אביה לי צייד ועשה לי מטעמים ואוכלה, ואברכה לפני השם לפני מותי. ועכשיו היא מציעה לו את זה, מה היא מציעה? לשקר את אותו רמאות. הנה, הרדום הזה התעורר, אבל התעורר אצל רבקה עכשיו, כדי להציל את המצב, כדי שהשקר שאותו בנה עשיו לא יקטוף את הפירות שלו. ולכן היא, רבקה, מציעה לבנה יעקב. ואתה בני, שמע בקולי לאשר אני מצווה אותך, לך נא אל הצאן, וקח לי משם שני גדי עיזים טובים, ועשה אותם מתאמים לאביך כאשר אהב, ואהבה לאביך ואכל, בעבור אשר יברכך לפני מותו. אין פה בכלל היסוס. היא באה ואומרת לו, בוא, אנחנו הולכים לרמות את אבא שלך. הוא לא יכול לראות, אתה תיכנס אליו, כאילו שאתה עשיו, כדי שאתה תקבל את הברכה, כי אסור שהברכה תיפול לידיו של עשיו. יעקב, שכבר הזכרנו, הוא איש אמת, תיתן אמת ליעקב, אומר לאמא שלו, ויאמר יעקב אל רבקה אמו, הן עשיו אחי איש שעיר ואנוכי איש חלק, אולי ימושני אביו, הייתי בעיניו כמטעטע והבאתי עליי כללה ולא ברכה. מאוד ברור פה שמה שמטריד את יעקב זה לא עצם השקר שעכשיו הם שניהם, רבקה ויעקב, הולכים לשקר את יצחק, אלא מה עושים כדי שהוא לא יתפס בשקר. איך יעקב, איש האמת, אין לו בעיה לשקר לאבא שלו? ויאמר יעקב אל רבקה אמו, הן עשיו אחי איש שעיר ואנוכי איש חלק, אולי ימושני אביו, ואז מה שיקרה, במקום ברכה, תזכרו את זה, במקום ברכה אני אקבל קללה. אומרת לו אמא שלו, אני אחות, אני אומר את זה כאילו אני מוסיף את זה, אני אחות של לבן, לבן הוא רמאי על, הוא רמאי ברמות, אני אחותו, חשבתי על הכל, גם על זה. ותאמר לו אמו, עליי קללתך בני, אל תדאג, אתה לא תתקלל, כי לא תתפס. אני אסדר את זה. אך שמע בקולי ולך קח לי. וילך ויקח ויבא לאמו ותעש מטעמים וכולי, ותיקח רבקה. עכשיו הנה הטריקים, הנה הרמאות של רבקה. ותיקח רבקה את בגדי עשיו בנה הגדול החמודות אשר איתה בבית. כדאי לשים לב אגב למושגים האלה, בגדי עשיו החמודות. בהמשך נראה, כשנגיע לאספקט הקבלי פה, דברים מאוד עמוקים בקטע הזה. ותיקח רבקה את בגדי עשיו בנה הגדול החמודות אשר איתה בבית, ותלבש את יעקב בנה הקטן. ואת אורות גדיה העיזים מלבישה על ידה ועל חלקת צוואריו. אומר המדרש, מדרש רבה, על המילים בגדי עשיו בנה הגדול החמודות. מה זה חמודות? חמודות זה מלשון חומד. לחמוד. מכירים איזה מעשרת הדיברות? לא תחמוד. מה זה לא תחמוד? כשאתה מאוד רוצה משהו שלמעשה לא כל כך מגיע לך. זה נקרא לחמוד. מה זה, למה בגדי עשיו נקראים בגדי עשיו בנה הגדול החמודות? אומר המדרש, מה שחמד עשיו מנמרוד והרגו ונטלן. הבגדים האלה היו הבגדים של נמרוד. נמרוד היה המלך הראשון בעולם. הוא זה שבעצם הקים את מגדל בבל, נמרוד. עשיו הרג את נמרוד ולקח ממנו את הבגדים שלו, השלל כביכול, או משהו לקח ממנו. למה הוא לקח את זה? כי הוא חמד את זה ממנו. בדיוק את הבגדים האלה מלבישה רבקה את יעקב, ויעקב עם הבגדים האלה נכנס ליצחק ומרמה אותו. עכשיו בואו נזכור שנמרוד גם כן נקרא איש צייד. הוא היה גיבור צייד לפני השם, על כן יאמר כנמרוד גיבור צייד. למה הוא נקרא גיבור צייד? תסתכלו שם ברש"י, שהיה צד את הבריות בפיו, וכך הוא ארגן אותם להקים את מגדל בבל ולמרוד בקדוש ברוך הוא, לכן הוא נקרא נמרוד. אז יש לנו פה צייד, עשיו, שהיה צד את אביו יצחק בפיו, שלוקח את בגדי נמרוד שהיה צד את הבריות כדי למרוד באלוקים. אוקיי? Okay? יעקב לובש את הבגדים האלה ועכשיו הוא נכנס לאבא שלו. בואו נראה מה כתוב שם, בלי כחל וסרק, כמו שזה כתוב. ותיתן את המטעמים ואת הלחם אשר עשת רבקה ביד יצחק יעקב בנה, ויבוא אל אביו, אל יצחק, ויאמר אביו, ויאמר הנני, מי אתה בני? כך שואל יצחק את יעקב. ויאמר יעקב אל אביו, אנוכי עשיו בכורך, עשיתי כאשר דיברת אליי. שני שקרים במשפט אחד. א', אני עשיו כשזה לא הוא עשיו. עשיתי כאשר דיברת אליי, כלומר,
הלכתי לצוד, הוא לא הלך ולא צד, הוא הביא שני גדי עיזים, אמא שלו הכינה את זה, והוא משקר בלי למצמץ בכלל. הוא אומר בפירוש, אנוכי עשיו בכוחה עשיתי כאשר דיברת אליי. קום נשבה ואוכלה מצדי, בעבור תברכה לנפשך. עכשיו תראו, יש שם גם מצב שבו הוא חוזר על השקר הזה כמה פעמים, יעקב. ויאמר יצחק אל בנו, מה זה מיהרת למצוא בני? איך זה יכול להיות שזה אתה? מה, כל כך מהר הלכת לצוד וכבר הכנת והכל מוכן? ויאמר כי יקרא השם אלוהיך לפניי. יקרא השם אלוהיך לפניי, כאילו השם עזר לי לצוד, זה עוד שקר. ויאמר יצחק אל יעקב, גשנה והמושכה בני, אתה זה בני עשיו, אם לא. יצחק חושד בו. אומר לו, בוא תן לי למשש אותך. אז הוא ניגש אליו, שוב, בלי למצמץ, בלי שום דבר. ויגש יעקב אל יצחק אביו. הוא כבר מוכן, אמא שלו הלבישה עליו את גדיי העיזים, אורות גדיי העיזים. וימושהו. ויאמר, עכשיו יצחק עדיין מתלבט, הוא אומר, ויאמר, הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. ולא יכירו, כי היו ידיו כידי עשיו אחיו שעירות ויברכהו. זאת אומרת, השקר הצליח. עכשיו, שיעקב יותר מאוחר יגיד לרחל, אני אח של אבא שלך ברמאות, יש לו קבלות על זה. הוא שקרן מדופלם. והוא הצליח לרמות את יצחק אבינו, את אבא שלו, ולא הכירו. ויצחק אחרי הכל, שואל שוב, ויאמר, אתה זה בני עשיו? ויאמר, אני. תראו כמה פעמים הוא חוזר על זה. ויאמר הגישה לי ואוכלה מצד בני למען תברכה נפשי ויגש לו ויוכל ויבא לו יין וישת. ויצחק עדיין רוצה כאילו לסגור את הספק, כי עדיין באיזשהו מקום לא מסתדר לו. איך זה שהכל כל יעקב הידיים מדי עשיו, למרות שאין לו שום אפשרות להוכיח שזה לא. אז הוא אומר לו, גשנה והושקע לי בני. ויגש וישק לו. ושימו לב, כאן כתוב שוב, דבר מעניין. וירח את ריח בגדיו ויברכהו. זה מה ששכנע אותו. כשהוא מריח את הריח של הבגדים האלה שעשיו לקח מנמרוד. מה זה הבגדים האלה? ואיך הם מצליחים לסגור, לתפור את השקר הזה בתפירה האחרונה? ואז הוא מברך אותו. ויאמר ריח בני כריח שדה אשר ברכו השם, והוא מברך אותו. מה הוא אומר לו? וייתן לך אלוהים מיטה לשמיים. אני מבקש מכם לשים לב למילים האלה, כי בהמשך תראו איך הכל פה מסתדר כפאזל מדהים. הברכה היא, וייתן לך אלוהים מיטה לשמיים. תזכרו את המילים האלה, מיטה לשמיים. ומשמני הארץ ורוב דגן ותירוש, יעבדוך עמים, ישתחוו לך לאומים, וגביר לאחיך, ישתחוו לך בני אמך, עורריך ארור ומבחיך ברוך. ומה הוא אמר כאן במילים האחרונות? הוא נועל את עצמו, יצחק. אני מברך אותך עכשיו, ומי שיקלל אותך בהמשך הוא ארור, ומי שיברך אותך יהיה ברוך. למה הוא נועל את עצמו? כי בהמשך אנחנו יודעים שמגיע עשיו, ויצחק מגלה שיעקב לקח את הברכות במרמה, והוא לא מקלל אותו, כי הוא אמר פה, עורריך ארור, אז הוא לא יכול לקלל אותו עכשיו יותר. ויהי כאשר קילה יצחק לברך את יעקב, ויהי אך יצא יצא יעקב מת פני יצחק אביו, ועשיו אחיו בא מצידו. אני קורא כל זה מפרשת תולדות. ויעז גם הוא מתאמים ויבא לאביו, ויאמר לאביו יקום אביו יאכל מצד בנו וכולי, ויאמר לו יצחק אביו מי אתה? ויאמר לו אני בנך בכורך עשיו. ואז יצחק בחרדה. ויחרד יצחק חרדה גדולה עד מאוד, ויאמר מי יפה הוא רצה צעיד ויבא לי ואוכל מכל בטרם תבוא ואברכהו. שימו לב למילים הבאות. גם ברוך יהיה. כלומר, אוקיי, אני לא מבין איך הצליחו לרמות אותי, אבל כנראה שיעקב לקח לך את הברכות, ועכשיו אחרי שהוא לקח, אחרי שיצחק מגלה שיעקב לקח את הברכות במרמה, הוא לא חוזר בו. הוא אומר, גם ברוך יהיה, כלומר, לא התכוונתי לברך אותו, אבל אם כך קרה, כך היה צריך להיות. כי שמו עשיו את דברי אביו, ויצעק צעקה גדולה ומרה עד מאוד, ויאמר לאביו, ברכני גם אני אביו. שימו למה יצחק אומר לו. ויאמר, בא אחיך במרמה, ויקח ברכתך. אבל הוא לקח את זה. במרמה או לא במרמה, הברכה ניתנה לו. עשיו מתלונן, ויאמר, אחי קרא שמו יעקב, ויעקבני זה פעמיים. את בכורתי לקח אז בסיפור של הנזיד, הוא ניצל את זה שהייתי רעב, ואילץ אותי כביכול למכור לו את הברכה, למרות שהוא יכל לסרב. אז מזוכרים, אמרנו שם, ראינו שם שהוא אומר שהוא מכר את הבכורה, נשבע לבכורה ובז לבכורה, אבל עכשיו הוא מבין שזה היה
מקח שאולי היה כל כך צריך לעשות אותו. את בכורתי לקח, והנה אתה לקח ברכתי. ויאמר, הלא אצלת לי ברכה. ויאמר, ויען יצחק ויאמר לעשיו, הן גביר שמתיו לך, ואת כל אחד נתתי לו לעבדים, ואתה עבד שלו, ואת זה אני לא יכול לשנות. לכן לא יעזור מה שאני אברך אותך, אתה אף פעם לא תהיה מרוצה, כי אתה כפוף אליו. והוא בכל זאת מתעקש, ברכני גם אני אביו, הישא עשיו את קולו ויבק. בואו נראה מה רש"י ואונקלוס אומרים על המילים האלה. ויאמר, בא אחיך במרמה ויקח ברכתך. אומר אונקלוס, בא אחיך במרמה ואמר, בארמית, אני מתרגם, מביא תרגום אונקלוס, אני אתרגם את זה לעברית עוד מעט, אבל מה הוא אומר? ואמר, אל אחוך, בא אחיך בחוכמתה וקביל ברכתך. איך הוא מתרגם את המילה מרמה? בחוכמה. רש"י, במרמה, בחוכמה. כלומר, יצחק לא מאשים את יעקב שהוא שיקר לו באופן נגטיבי, אלא הוא אומר, כל הכבוד לו. הצליח לרמות אותי, בחוכמתו. כלומר, יש פה קונוטציה חיובית למילה מרמה. עכשיו, מי שקורא את רש"י ואת אונקלוס, ולא למד תורה, ואין לו מושג באמת, בהבנת התורה כמו שהיא, יכול להגיד, כן, רש"י ואונקלוס רוצים לייפות את המעשה של יעקב, לכן הם מתרגמים את זה או מפרשים את זה באופן חיובי. אבל למעשה, היה פה דבר שלא יעשה, היה פה שקר. רש"י ואונקלוס לא אומרים את הדברים האלה סתם. בואו נראה מה כתוב על זה במדרש ובקבלה. מדרש רבה, זאת אומרת, זה, המדרש ניתן למשה בסיני, הפרדס כולו ניתן למשה, פשט רמז דרש וסוד ניתן למשה בסיני, תראו מה כתוב במדרש, על המילים בא אחיך במרמה, מדרש רבה בראשית, פרשה סמך זין, פסקה ד', בא אחיך במרמה, רבי יוחנן אמר, בא בחוכמת תורתו. יעקב הוא יושב אוהלים. והוא בא בחוכמת תורתו. אז שימו למה כאן קורה. יש לנו פה שני רמאים, לכאורה. עשיו הרמאי, הידוע והמפורסם, כי צייד בפיו, היה צד את אביו בפיו והכל. ויש את אח שלו, התאום, שהוא רמאי לא פחות ממנו. לא רק זה, בתוך המאבק הזה, זה מאבק בשאלה מי יותר רמאי, ומי יותר מתוחכם ומי יותר מצליח. וכאן כתוב בא שיצחק, אחרי שזה קרה, הוא אומר, בא אחיך במרמה, כלומר, בא יעקב במרמה בחוכמת תורתו. כלומר, יש פה מרמה שמגיעה מהתורה. התורה מחייבת את המרמה הזאת. כדי להבין את דברי המדרש הזה, בואו ננסה לראות רגע מקור באחד מהמפרשים על התורה, על פי הקבלה, ואחרי זה נראה את הזוהר ואת כתבי הארי. יש ספר שנקרא הכתב והקבלה. הכתב והקבלה על הפסוק הזה אומר כך, במרמה, ושפיר תרגם אונקלוס במרמה בחוכמה, וכן פירש רש"י. כי באמת, מבאר הכתב והקבלה, כי באמת שם מרמה נרדף עם שם עורמה שמשמשים לרע ולטוב. אנחנו נמצא בתורה את המילה מרמה בהקשרים רעים ובהקשרים טובים. כמו למשל, כי יזיד איש על רעהו להורגו בעורמה. אז זה עורמה, כן, מין מלכודת מתוחכמת שנעשתה על מנת לבצע רצח. זה לרע, להורגו במרמה. מצד שני אנחנו מוצאים בספר משלי, לתת לפתאים עורמה. אדם שהוא פתי, הוא מתפתה לכל דבר, הוא לא מבין, הוא לא, אין לו חוש ביקורת, לתת לו עורמה, לתת לו פיקחות, לדעת לא להתפתות איפה שלא צריך להתפתות. אז שם זה בהקשרים חיוביים. וכן, אני חוכמה שכנתי עורמה. שוב, פסוק במשלי. שם, כן שם, שם מרמה ישמש כאן לטוב. במקרה שלנו, כשבא, יצחק אומר לעשיו, בא אחיך במרמה ישמש כאן לטוב. מסביר. הכתב הקבלה, כי מעשה יעקב בזה, חשבו גם יצחק לזריזות גדולה. הוא נותן לו פה קומפלימנט, ולזה לא כעס עליו, ועד רבה אמר גם ברוך יהיה, אם הוא כעס עליו, אז למה הוא אומר גם ברוך יהיה? כלומר, הוא כאילו מבסוט, הוא כאילו טוב לו, יצחק אומר, וואו, הוא הצליח.
בעורמה, בחוכמה, לחלץ את הברכה. אומר הזוהר, בפרשת תולדות, הזוהר שואל שאלה, שאלה גדולה, שאלה מתבקשת. איך יצחק טעה ביעקב? סליחה, איך יצחק טעה בעשיו? אוהב את עשיו. עשיו הוא רשע. אומר הזוהר, אקרא לכם את לשון הזוהר. פרשת תולדות, דף קוף למתת בזוהר. והיא תימה. האח לא ידע יצחק כל עובדוי בישין דעשיו. איך יצחק לא ראה, לא ידע את כל המעשים הרעים של עשיו? מה השאלה? לא בגלל, הרי הוא פיקח, הרי הוא חכם. והשכין תהבת אימי. הרי יצחק השכינה הייתה אימו, הוא היה עולה. הוא היה בעקדת יצחק, השכינה הייתה איתו. די לא שריה אימי שכינה, האח יחי לברחה ליעקב בשעה דברחה. הרי הברכה הזאת הייתה ברכה שמגיעה מהשמיים, זה עם השכינה. אז השכינה הייתה איתו. אם השכינה הייתה איתו, אז איך הוא לא הבחין או ידע על מעשיו הרעים של עשיו, שואל הזוהר. אלא ודאי, אומר הזוהר, שכינה הווה די רעים בביתה, ודי רעים תדיר. השכינה תמיד הייתה שורה אצל יצחק בביתו, והיא הייתה איתו תמיד, אבל לא הודעה לי. אבל השכינה לא גילתה ליצחק, אומר הזוהר, שעשיו הוא רשע. למה? בגין דהתברך יעקב בלא דעתה, אלא בדעתה דקודשא בריך הוא. הברכה ליעקב לא הייתה צריכה להיות מדעתו של יצחק, אלא מדעת הקדוש ברוך הוא. לכן הקדוש ברוך הוא העלים מיצחק, כדי שכל העניין הזה יתגלגל, שהברכה שיצחק נותן ליעקב תהיה בלי לדעת, בלי שיצחק יודע שהוא נותן את ברכת השמיים ליעקב, כאשר הברכה כביכול עוקפת את דעתו של יצחק ומגיעה ישירות מהשכינה אל יעקב אבינו. למה זה היה צריך לראות כאן? כאן כתוב דבר מאוד גדול, והנה הפאנצ'ליין, אבל שימו לב, זה דבר מאוד עמוק מה שאנחנו הולכים עכשיו לראות. כתוב בכתבי הארי, הארי הקדוש אומר, אני אומר לכם את זה קודם כל בשפה שלנו, כאילו באופן שבו נוכל להבין את הדברים, ואחרי זה נראה את זה בלשונו של הארי. מה שמתבאר פה, זה שהיה פה סגירת מעגל. סגירת המעגל היא קשורה לחטא אדם הראשון. זוכרים את הקטע האחרון פה שראינו בזוהר? שזה היה צריך שהברכה שיעקב מקבל תהיה לא מדעתו של יצחק. לא מדעתו של יצחק. בסיפור של חטא אדם הראשון יש עץ שקוראים לו עץ הדעת, טוב ורע. עץ הדעת טוב ורע הוא שורש כל הצרות. מי פיתה את אדם וחווה לאכול מעץ הדעת טוב ורע? הנחש הקדמוני. הנחש הקדמוני היה שקרן. אף כי אמר אלוהים, לא תאכלו מכל עץ הגן. אמרה לו חווה, מפרי העץ אשר בתוך הגן, אמר אלוהים, לא תאכלו ממנו פן תמותון. מה אמר הנחש? לא מות תמותון. וכאן הנחש משקר. ואנחנו מוצאים שהנחש הקדמוני הוא תחילת השקר בעולם. תחילת הרמאות בעולם, זה הנחש הקדמוני שמשקר ואומר לאדם וחווה שמה שאמר אלוקים זה לא נכון, לא מות תמותון. הסיפור של יעקב, עשיו ולקיחת הברכות הייתה סגירת מעגל, בואו נראה. אומר, את כל הדברים האלה למעשה הארי בונה על הזוהר. בואו נראה מה כתוב בזוהר. הזוהר בפרשת תולדות, בדף קוף למד חטא אומר כך. ותחזי, בואו ראה, בגין דהתמשך עשיו אבטרי דהו נחש, עשיו נמשך אחרי הנחש הקדמוני, אזיל אימי יעקב בעקימה. עכשיו אנחנו לא נספיק לגמור את הכל כאן, יש לנו בשבוע הבא, פרשת וישלח, המשך של הדבר הזה, אבל לפחות בואו נראה את מה שהזוהר כאן אומר, בשבוע הבא זה יתבאר יותר, זאת אומרת הדברים שנאמר היום יהיו יותר מבוארים לאור השיעור בעזרת השם של שבוע הבא. פירוש המילה יעקב, המילה יעקב משמעותו עוקבה. לעקוב זה מקום מפותל. המילה יעקב משמעותה עוקבה. עוקבה ויעקבני זה פעמיים. כלומר, הוא סובב אותי. לכן העקב נקרא עקב כי הוא עגול. כלומר, זה לא הולך ישר אלא הולך בסיבוב. בסדר?
אומר הזוהר, בואו ראה, אני אתרגם את זה ישר לעברית, בגלל שנמשך יעקב, שנמשך עשיו אחרי אותו נחש, הלך איתו יעקב בעקמומיות. כמו הנחש, דאי הוא חכים. הנחש, על הנחש כתוב, היה חכם, והנחש היה ערום, ערום זה פיקח, יותר מכל חיית השדה, נכון? כנחש דאי הוא חכים ואי הוא אזיל בעקימו, אבל החוכמה, העורמה, העורמה של הנחש הייתה עורמה להרע, שהוא הולך בעקמומיות, כמו שכתוב, והנחש היה ערום, פיקח. ועובדוי די יעקב לגבי אבלה כנחש. ולכן, הואיל ועשיו הלך בדרכו של הנחש, שהוא הולך בעקימות, בעוקבה, בסיבוב, לכן יעקב, כדי להתמודד איתו, היה צריך ללכת איתו בעקמומיות. לכן נקרא שמו יעקב. למה קראו ליעקב יעקב? בגלל שהוא אוחז בעקב עשיו. עקב זה סיבוב. אז יעקב נקרא כך רק בגלל שהוא אח של עשיו. ורק בגלל שעשיו הוא עקום. לכן נקרא יעקב יעקב. אגב, ליעקב אחר כך שונה השם. מיעקב שזה סיבוב, לישראל שזה ישר וישורון. יעקב, ומאהבתך שאהבת אותו, קראת אותו ישראל וישורון. כלומר, ליעקב יש שני צדדים. יש לו, וזה מה שראינו בהתחלה, שהוא אומר, יעקב לרחל, אם יבוא בדרך יקשרה, אז אני בן רבקה. אם לא, אחיו אני ברמאות. כלומר, אם הוא יבוא בצורה ישרה, אז אני ישראל. אם לא, אז אני יעקב. אז זה מה שכתוב כאן בזוהר. ועובדו ידי יעקב לגבי אבלה כנחש. ואחי יצטריך לי. ככה היה צריך, בגין להמשך אלה לעשיו, בת רדאה הוא נחש, והתפרש מיני. הוא היה צריך להפריד. כמו שכתוב בנבואה, שני גויים בבטנך ושני לאומים ממאיך ייפרדו. ולא יהיה לחולה כאימה בעל מעדן ובעל מדעתי. ולכן הם היו צריכים להיפרד. ותנינן, הבא להורגך אקדים אנט וקטלי. ולכן, האמת מחייבת, ההישרדות של יעקב מחייבת להתנהג עם עשיו ברמאות שלו. כתיב, בבטן עקב את אחיו, דאשרי לי לטאטה באו עקב. דאשרי לי לטאטה באו עקב, שהוא היה איתו ביחד למטה באותו עקב שנמצאת בקצה של הגוף. הדא הוא דכתיב וידו אוחזת בעקב עשיו. ועל דא, איץ צריך ללמח אימה בחוכמתה. ולכן הוא היה צריך בחוכמה להתמודד איתו בכלים שלו. בגין דלדחיה ללטאטה וידבק באטרי, שהיה צריך לדחות אותו ולסלק אותו ולקבל את מקומו. ממשיך הזוהר ואומר, ויקרא שמו יעקב. בפסוק כתוב, ויקראו את שמו עשיו, נכון? מי קרא? אבא ואמא שלו, יצחק ורבקה. כשיעקב כתוב, ויקרא שמו יעקב. מי זה ויקרא? הקדוש ברוך הוא אומר הזוהר. ויקרא שמו יעקב, קודשא בריך הוא קרא ליעקב, ודאי, תחזי. כתיב, הכי קרא שמו יעקב, נקרא שמו לא כתיב, אלא קרא שמו. הקדוש ברוך הוא קרא שמו. ויעקבני, ודאי, אומר הזוהר, חמה לקודשא בריך הוא, דהה הוא חיביה קדמה, אי הוכחים להב אשר. ראה הקדוש ברוך הוא שהנחש הקדמוני הוא חכם כדי להרע. כיוון דעת היעקב, כיוון שנולד יעקב, אמר, הוודאי חכים לקיבלי. יעקב צריך ללחום בעורמה של הנחש. ובגין כך קרא ליעקב הקדוש ברוך הוא. ותחזי, יעקב אבא ידע דעשיו הוולה להידבק הבאו חיביה הקימה. יעקב ידע שהשורש הרוחני של עשיו זה הנחש העקום, הנחש הקדמוני. ועל דה, ולכן, בכל עובדו יעית מה שחלק כחיביה הקימה אחרה. ולכן, הוא, כדי להילחם בו, היה צריך לנקוט באותה שיטה של נחש עקום. עכשיו, בואו נראה את הארי. אומר הארי הקדוש כך, דה, כאן כתובים ממש דברים מאוד עמוקים. אומר הארי, הארי נמצא אגב, מי שרוצה לדעת, בספר הליקוטים, פרשת תולדות, פרק כ"ח. דא, כי כאשר אכל אדם הראשון מעץ הדעת טוב ורע, גרם שנתקלל למד תת קללות. זה מופיע במדרש, הלמד תת קללות. אגב, למד תת בארמית זה מלשון קללה, לטוטה. לטוטה, לטוטה זה קללה, זה בארמית. נתקלל למד תת קללות.
והיה העולם נחרב, בגלל חטא אדם הראשון, היה קריסה שלמה, כל העולם שאחרי החטא, הוא הפוך לגמרי מהעולם שהיה לפני. עד, אומר הארי, שהקדוש ברוך הוא ברחמיו הפשוטים, גזר עומר לרחם על בריאותיו, ויצא גזע צדק, אברהם עליו השלום, 20 דורות אחרי חטא אדם הראשון, שהוא הכיר את בוראו. ואז התחיל העולם להתקן. התחיל התיקון אצל אברהם. וביות שכוח הקליפה היה אז גובר, לא היה יכול אברהם לתקנה לגמרי. לכן יצא ממנו ישמעאל. זה היה פרישה. מי אברהם עצמו יוצא ישמעאל. ואחר כך קם יצחק אבינו מצד הטהרה והקדושה מצד אברהם, והיה הולך גם הוא ומתקן לקליפות, ולא יכול לעוקרם לגמרי, גם יצחק, ויצא ממנו עשיו. עד שבא יעקב אבינו עליו השלום ותיקן העולם לגמרי, כל מה שהחריב אדם הראשון. כלומר, התיקון נגמר ביעקב. עכשיו בואו תראו. ואמר, מפני מה העולם התמוטט? למה העולם נחרב, התקלקל, בשביל הכללות? כמה כללות היו? למתת, נכון? אני מביא, אמר, כך אמר יעקב, אני מביא במקום למתת כללות, טל ברכות. לכן נאמר לו, וייתן לך אלוקים מטל השמיים. אז הנה הטל. טל זה למתת. טל זה למתת, וזה הברכות שבאו במקום הכללות. ממשיך הארי ומגלה, ועוד. מפני מה נתקלל אדם הראשון? בשביל אשתו שהאכילתו מעץ הדעת טוב ורע. ככה זה היה סדר הדברים. הנחש מפתה את חווה וחווה מפתה את אדם. אז האישה של אדם גרמה שהאדם יתקלל, נכון? ועוד מפני מה נתקלל אדם הראשון? בגלל אשתו שאכילתו מעץ הדעת טוב ורע. ובכאן נתברך על ידי אישה שהיא רבקה. שנאמר עליי קיללתך בני, כלומר, אני הייתי הסיבה שנתקללת קודם בבחינת אדם הראשון, ועכשיו אתה מתקן על ידי, מגלה הארי שרבקה זה גלגול של חווה. והיא שהביאה את הקללות, ועכשיו היא אמרה, חווה, ועכשיו היא אומרת, אני עכשיו, התפקיד שלי לתקן את הקללה שבאה על ידי, ולכן עליי קיללתך בני. וכנגד מה שנאמר, הוא לאדם אמר, כי שמעת לכל אשתך, עכשיו אומר הארי, כתוב כאן, שמע בני, ואתה בני שמע בקולי, זה אותו קול, כן? הוא שמע, אדם הראשון לכל אשתו, וכתוצאה מזה באה הכללות, עכשיו רבקה מתקנת את זה, ואתה בני שמע בקולי. יותר מזה, וקודם, בהתחלה, אצל חטא אדם הראשון, קלקלת על ידי מאכל, עכשיו אתה מתקן על ידי מאכל שהם המטעמים אשר עשית. לכן היא מתקנת את המאכלים האלה. ומה שנאבד הלבוש של אדם הראשון, הרי אדם הראשון לפני החטא לא היה לבוש. הוא היה לו קוטנות אור, ואחרי החטא הם התגשמו לקוטנות אור. ומה שנאבד הלבוש של אדם הראשון על ידי החטא ונפלו ביד נמרוד, כלומר, הקדוש ברוך הוא עשה להם קוטנות אור בגלל החטא. את אותם קוטנות אור לקח נמרוד, אותם לקח עשיו כשהוא הרג את נמרוד, ומה שנאבד הלבוש של אדם הראשון אומר הארי על ידי החטא ונפלו ביד נמרוד, עתה חזרו ביד יעקב. וזהו שאמר הכתוב, את בגדי עשיו בנה הגדול החמודות. לכן היא מלבישה אותו, רבקה את בגדי אדם הראשון. כן? החמודות כנגד ונחמד העץ למאכל. הרי מה היה כל הכוח של הנחש? שהוא גרם להם לחמוד את מה שהם לא היו צריכים, את עץ הדעת טוב ורע. אז עכשיו באמצעות בגדי עשיו החמודות הוא לא מחזיר את הברכות ונתגשמו ועכשיו חזרו לבעליהם להיטהר ביד יעקב בגדי עשיו או כלומר בגדי אדם הראשון נטהרים עכשיו בגדי יעקב וזהו גם מה שנאמר ראה ריח בני כריח שדה אשר ברכו השם מה זה כריח שדה אשר ברכו השם? ריח גן עדן ונמצא שנתקן הכל על ידי יעקב וזהו מה שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה שופרי דיעקב מעין שופרי דאדם הראשון. אז שוב אנחנו רואים פה הקבלה בין יעקב. אז אתם רואים פה מה קורה? יש לנו את אדם, יעקב, חווה, רבקה, הנחש, עשיו, הבגדים, גן עדן, לרמוז למה שכתבנו, וזהו גם כמו כן מה שנאמר, וירח את ריח בגדיו ויברכהו בשביל הבגדים. זה מה שכאילו גרם לזה, והכל נעשה שלא מדעת. למה? בגלל הקלקול של עץ הדעת טוב ורע. לכן עכשיו זה צריך לעקוף את הדעת של יצחק ולהגיע ישר ליעקב.
נסיים רק בדבריו של השפת אמת. עניין יעקב, שלקח הברכות במרמה, והוטב בעיני השם יתברך, כי הוא עדיין איש אמת. יש ללמוד מזה, כי כדי להשיג את האמת באמת, רשאים לעשות על ידי עורמה. כמו שאמרו רבותינו, הווי ערום ביראה. כלומר, צריך להיות פיקח, מתוחכם, עם תחבולות, בתחבולות תעשה לך מלחמה. פירש רש"י זיכרונו לברכה להערים בכל מיני עורמה, להגיע למצב של יראת בוראו. כיוון שעיקר הרצון לבוא אל האמת, אינו בכלל השקר, ואדרבה, זהו תיקון השקר. כמו שמצינו, הוא מביא פה דוגמה מאוד מעניינת, האומר הכתב ואשור, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. מה זאת אומרת אדם אומר הכתב ואשוב? למה הוא חוטא? זה, האדם הספציפי הזה. כי הוא יודע שיש אפשרות תשובה. כלומר, אם לא הייתה אפשרות תשובה, הוא לא היה חוטא. יוצא שהתשובה גורמת לו את החטא. העובדה שיש תשובה, לכן הוא אומר, הכתב ואשוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. והטעם, שעל ידי התשובה חטא. וכן להיפוך, שמערים כדי לבוא לאמת, כיוון שעל ידי השקר בא לאמת, מתקן את השקר. כנכתב לאל, כנזכר לאל. יוצא אם כן, שכשיעקב, אם נחזור לתחילת הדברים, יעקב אומר לרחל, האם תנסי לי? היא אומרת לו, כן, בוודאי, אבל אבא רמאי. אז הוא אומר לה, אל תדאגי לזה, אני רמאי לא פחות ממנו. איך יעקב, תיתן אמת ליעקב, איך הוא מתפאר בזה? וגם היא שואלת אותו, מותר לצדיקים לרמות? אז הוא אומר לה, כן. אם עיקשתי את הפעל, הרי אם הוא שקרן, אם אני משקר לשקרן, אז בעצם אני מגלה את האמת. הרי כשאני מספק, אם אני אומר אמת לשקרן, אדם שהוא שקרן, אם אני אתן לו אינפורמציית אמת, מה הוא יעשה עם האינפורמציה הזאת? ילך וישקר. אז איך אני מנצח אותו? אני נותן לו אינפורמציה של שקר, כאילו שהיא אמת. הוא חושב שזה אמת, הוא הולך עם זה ומשקר, ואז מתגלה את האמת. כי מינוס מינוס פלוס שקר, פלוס שקר, בעצם מגלה את האמת. לכן זה המצב היחיד שמותר לשקר מצד האמת. כלומר, אם אתה משקר למען האמת, אבל בשביל זה צריך להיות איש אמת, צריך להיות יעקב אבינו. יעקב הוא עדיין איש אמת. ולכן רחל הסכימה להתחתן איתו בסוף, והיה להם happy end. אוקיי, תודה לכם על ההקשבה. זה השיעור של היום. זה שיעור מאוד עמוק, צריך לשמוע אותו יותר מפעם אחת. ובעזרת השם, בשבוע הבא עוד נמשיך ונבאר לעומק יותר את העניין של המאבק במעבר יבוק עם שרו של עשיו ושינוי השם, אבל זה בעזרת השם בשבוע הבא, שיהיה לכולנו שבוע טוב.